ברוכים הבאים לעוד פרק של פודקאסט הפודיום, כאן בביתן הברכה שבכיכר המדינה, פרק בשיתוף החברים שלנו מביר גרדן. אני רוצה להמשיך לדבר איתכם על התקהלות. כן, גם בטדי ראינו עשרות אוהדי ביתר מחוץ לאצטדיון. ראינו גם שני אנשים שהתפרצו למגרש, קודם כל חבל, וגם בטח עיכוב או מעצר או הרחקה, אני לא יודע מה, וגם חסר פסון. בעיקר, אני לא יודע, אין מה לשתות, אין מה לאכול, לא חבל. נכון, האוהדים לא בסדר, המשטרה לא בסדר כשהיא לא מפזרת, פתאום אוהדי כדורגל זה הדבר הכי מפחיד בעולם, אי אפשר להתעסק איתה מה, אבל יש פה נקודה חשובה יותר. הלו, למה אתם לא רואים את המשחק כמו שצריך, בכיף, בפאב, צורכים, באישור והכל, בחוקיות, שרים וכל זה? לביר גרדן יש לפחות שני פתרונות עבורכם. לכו, וצפו במשחקים שם! ביר גרדן, גינת שיחר מדהימה, טעימה ורעננה, שני הסיפים שלהם בשרונה, תל אביב ובשרונים, הוד השרון, מהממים, היינו בשניהם. צפינו במשחק צ'מפיונס ביחד, פרסום ראשון, אנחנו עובדים על מתווה לפיו, ניפגש איתכם גם במשחקי הצ'מפיונס הבאים, עוד העונה, חשמל. בביר גרדן תמצאו חוויה צפייה נהדרת, הכולל מסך ענק, HD, סאונד בפנים, שולחנות הבירים, אוכל מטמטם, בירה קרה, מלא מלא סוגים, כי אין כמו להוריד שלוג גדול של בירה קרה ולדפוק על השולחן בלי לפחד שהוא יתפרק בדיוק ברגע ששמואלביץ' שורק לפנדל, ואז קוראים לו לבר, ואז זה נשאר אותו דבר. כמובן, אנחנו חושבים עליכם, מאזיני הפודיום. בכל פעם שאחד מכם או אחת מכן, מבקרים, מבקרות בשני הסניפים, תגידו, הפודיום שלחו אתכם. הופמן שלח אותי. ניר צדוק שלח אותי. קבלו צ'ייסר חינם, פינוקים יגיעו, עלינו. עוד הודעה, אנחנו ממשיכים להעלות אנשים לשידור בפרקים הקרובים. הערב, היום, הפעם, אוהד הפועל באר שבע יעלה, זה יהיה בהמשך. גם קציצה מנס ציונה, שניצח יעלה בהמשך. פרק עם טלפז על ענייני אמריקה כבר באוויר, שימו לב ברשתות החברתיות, כי יהיה לייב פייסבוק נוסף השבוע, בלי נדר עם ניר צדוק, אז שימו לב לגבי מתי הוא. הנה ניר, הנה אורי, איתי, תן בראש! אהלן ניר צדוק. אהלן. אהלן אורי אוזן. שלום, שלום. מרגישים טוב, הכל בסדר? מצוין. ניר, אנחנו נתחיל בזה. צייצת וידאו של ממן. מנסה להוציא בעיטה חופשית, אני מפציר בכם ללכת לטוויטר של ניר צדוק בלי קשר, אבל עם קשר, ובשלום הזה לא מוציא את הבעיטה החופשית, קראת איזה סיכוי המשחק. כמעט, אמרתי, אולי באמת ככה נעשה וזהו, נסכם את המשחק הזה בטוויטר של ניר, אבל זה היה קולח, זה היה, שמע, אנחנו פה חייבים להגיד את האמת, אפילו שהיא כאילו אולי תפגע בפרק, כי זה אנחנו כאילו קורטים, שטויות וכל הדברים האלה, בוא, היה משחק נורא, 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 נורא. אבל זה לא קורטים באמת, אתה יודע, כי המשיכו לשחק כדורגל. כן, והוא כבר, זה כבר אחרי, זה לא כמו שאנחנו... לא, המשיכו לשחק, זה בסדר. לא, אני תמיד אומר שמי שעכשיו בשידור ישיר אומר, וואו, זה משחק נורא, זה קצת פוגע, כי אז אתה מעודד אולי עם הצופים לעבור. כבר צפית, כבר ראיתם, אנחנו אחרי זה. אנשים יראו את בית"ר, גם בשבת. ומכבי תהיה עם מועדים. יראו את מכבי גם ביום שני. כן. ובכל זאת, מה אנחנו אומרים על המשחק? תשמע, אני חושב שהמשחק הזה, אני אסכם אותו לכל קבוצה. הראשון, מבחינת ביתר, מבחינתי המשחק הזה הסתכם בדקה 94, שהשחקן הכי מוכשר שגדל במועדון הזה בשנים האחרונות, נכנס כאילו ומשחק הסתיים. זה, אני לא מצליח להבין את זה. עכשיו, היה את רוי דוגה במשחק הקודם, שקיבל זמן עצום של 4 דקות. למה לעשות את זה? מה, למה... נתחיל בזה? כי אני חייב שאלות. להתחיל בזה, ואני אגיד לך גם למה. כי התפקיד הזה שזרגרי משחק, ואני אומר לך שהוא אחד השחקנים הכי מוכשרים בארץ. אוקיי. באמת שחקן מוכשר, ובמשחק הקודם הוא לא שיחק בגימנסיה הריאלית, היה את כל המקרה וזה, והוא היה בבידוד. אז עדיף לא לתת מצב כזה. ובסיטואציה שנוצרה, שאין את איימבינדר ואין את קריאף, ואילתרת עם מוחמד, למה לא לתת לילד? הוא באמת הדבר הכי מוכשר שיש לו ביתר ירושלים. אפשר שאלה? אז מה אתה עושה? אתה מכניס אותו גם דקה 94, מה זה להטריס כאילו? אפשר שאלה? שתי שאלות. א', כששיחקת, והיית ילד, ועלית לבוגרים בפעם הראשונה, זה לא נחשב בשבילך? אני באמת שואל, כי ראיתי אתמול... לא, אני בטוח שהוא לא נעלב. ודנתי עם זה, עם בר שיחי, בשאלה, יכול להיות, שאם אתה עושה את זה לשחקן בן 30, זה יעליב לו את החיים וזה. לא, זה לא עניין של להעלב. שאתה ילד, וואלה, ספתח, יאללה, עלית, קיבלת פרמיה. לא מעניין. פרמיית חייל. שחקן מקצוען, לא, הוא לא חייל, איזה חייל הוא באמת. סתם, נו, אני אומר, פרמיה. שחקן מקצוען, צריך לשחק גם... אתה יודע, לעשות כל מה שהמאמן אומר לו, גם אם זה שנייה, לא להיעלב. עזבת מה הוא צריך. לא, אין משהו אישי. האם אתה חושב שהוא מבואס על ההופעה הזאת? לא, לא מבואס. היה תדרוך טקטי לפני החילוף? אני בטוח שכן. מה פתאום? לא תעמוד פה, אני יודע מה אמר לו. לא נכון, אני בטוח שכן. מה פתאום? אני רוצה שתוציא את התמונות, בבקשה, מאז. הוא אמר לו, הוא שאל אותו באיזה שמפו הוא משתמש, אם אפשר להשתמש. אגב, כל הקלישאות וזה לא מתקלחים, לא טוב, הוא התחמם והכל. זה היה מצחיק, כי פשוט עידן ורד יצא,
ויאל ורד התנשף וזה וזה, וידעת שיש ריכוז, זאת אומרת, לא היה ספק, לא? כאילו... אתה יודע, הוא עוד לא... אולי הוא סיכם איתו. תקשיב, לא, אבל אתה יודע מה? אנחנו מדברים על צעירים, ויש דוגמאות נהדרות. יש באשדוד את אוזבילו... אבל מה יכול היה לקרות, אולי תחשוב, אם זרגריה נכנס דקה 92 והיו מפסידים? 92 עוד נתת. לא, אתה יודע מה? אני אלך איתך, ניר. אני אלך איתך, ואם היו מפסידים. מה היה קורה? מה ההבדל בין ה-0-0 הזה? אתה עונה לי ברצינות, כאילו ש... נכון, סליחה, הוא רואה זה. לא, ברוב הרגש לא זיהיתי את הציניות. זה דבר ראשון, דבר שני... אז זה סכם את המשחק בשבילי, כי זה היה משחק שבאמת לא היה בו כלום, ואז הגיעה דקה 94, ועשתה את זה גם מזוכח כזה. אבל מצד שני, רוני לוי מגיע אחרי הפסד להפועל 3-0, בהנחה והוא רוצה להישאר בתפקיד. שאלת למה זרגרי לא פתח ברכב? לא, לא שאלתי למה הוא לא פתח. שרוני לוי... חושב לעצמו, עם כל הכבוד לזרגרי או דוגה או אנשים אחרים בנוער של ביתר, רוני לוי לא יכול להרשות עצמו גם לפסיד את המשחק הזה. כי הוא אומר, בלונגרם, בסופו של דבר שאני אבוא ויחליטו אם אני ממשיך, אז מה שישחק יותר תפקיד זה התוצאה של המשחק מול מכבי, ולא האם זרגרי שיחק 22 דקות, 48 דקות, 83 דקות או 15 שניות. זה נכון, אבל זה לא היה המצב פה, אני עוד פעם אומר, זה לא שזה כאילו... זה פיקנטי, אגב. זה פיקנטי, בדיוק, שמשחק גם כאלה שלא היה בו כלום, אתה יודע, הוא... זה אולי דווקא נקודה בסדר, אבל כמו שניר אומר, יש הבדל... רגע, יש שנייה. אבל אם זרגרי היה נוצרי, הוא לא היה מספיק להצטלב. הוא לא היה מספיק. הוא היה נכנס בלי להצטלב. במשחק הקודם זה היה שתי דקות. ואז היו אומרים, זה גזענות. הוא הכניס את דוגה. חופש הדת. הוא הכניס את דוגה. ואז הוא אמר, רוני, אחרי המשחק, יש לנו לפחות 10 שחקנים שהם צעירים ומתחילים. אני לא מתלונן, אבל אני אומר שזו הסיטואציה. משחקים אצלנו הרבה מאוד צעירים, גם אם לא הייתי רוצה, זה מה שיש לנו, אני לא מתלונן. על מה הוא מדבר? לא יודע. הכי מבוגר, הכי צעיר, ליווי גרסיה, כאילו, על מה... רוני לוי, כבודו במקום המונח, אין פה סוד שהוא עובד מאוד חזק על תדמית ועל דברים, אם אתם זוכרים, כל תחילת העונה, אחרי כל תוצאה רעה, הוא אמר, קיבלתי קבוצה שכמעט ירדה, או שהייתה איקס זמן מירידה, הוא אמר את זה כל כך הרבה פעמים, שאמרת, טוב, זה משפט שמראה נועד, אתה יודע, להנציח איזשהו נרטיב. זה עזוב עכשיו. אבל אולי תנסה להתאים את המציאות. אני חושב שהסיפור בביתר הוא ברור שהוא לא המשחק, אלא שחוגג הודעה רשמית, בניון הודעה רשמית, רוני לוי במסיבת עיתונאים, ואתה שם לב, תשמע, אין איך להסתכל על זה, וזה לא חרחור ריב, אולי אפילו יותר מזה, זאת אומרת, שמים לב שמישהו עונה למישהו, ומישהו מתכתב עם מישהו, ואם חוגג... ואם בניון בא ומנסה לצייר מצב שהשכר שחקנים הוא נמוך מאוד ביחס לאחרים, הרי חוגג משהו בא לי תמיד ומראה, הושקעתי פה 90 מיליון שקל, כל הדברים האלה. ואז בא רוני לוי ואומר, זה מרוצה ממני, זה אולי פחות, שמעתי. שחוגג מחזיק ממני, תגיד, זה אמיתי. אבל שמע. זה נראה לך מערכת תקינה? אורי, לא תקין בכלל. לא תקין. עכשיו רוני לוי, בן אדם גם מותר להיות קצת ציני. לא, מותר הכל, מותר ציני. לא, מה זה לא ציני? אז תקרא לזה בשם אחר. אז הוא עשה פה איזה, אתה יודע. כן, הרמה להקצה. כן. אגב, הכל נובע מזה שבינואר פורסם שהוא יישב איתם, והוא לא יישב איתם, אז גם רוני לוי עכשיו כבר, אני מאמין, כן, לא מידיעה, אומר, טוב, אני עכשיו עובד בכמה מישורים, אוקיי, אני עובד על לקבל תפקיד פה, אם לא, אני עובד על להראות שמה שהיה פה, היה פה. תחשוב, הגיוני בסוף שהם, כמה הם מחיפה, ניר, אתה בזה? כמה הם? דעתי זה שמונה, אני חושב. טוב, אז לא יקרה מצב שהם יסיימו שני, אבל הגיוני שבוד היום מסיימים שני, ואולי הוא מחליף אותו. לא, מקצועית, מבחינת המיקום של הקבוצה, זה המיקום שלהם, לא, אני חושב שאפילו הצלחה אפשר להגיד, מבחינת סבירת הנקודות אפילו, הם מעל באר שבע, בטווח נעים נקרא לזה. שמר על פער 20 ממכבי. אגב, טדי, בטח מה זה כיף ללכת, אני תמיד שונא, קשה לי עם החניות, והנסיעה, והזה, פתאום, שמע, ותחכף, לא נסעתי, אבל ניר. אוקיי, בסדר, לגבי מכבי תל אביב, אני רוצה שנעשה דבר כזה. כן, 8 הפרש, ועד באר שבע. קודם כל, קראתי היום שכאילו מנסים להכשיר את גלאזר, ושכאילו קשה בלי גלאזר, נראה לי כאילו שאם גלאזר היה, זה כאילו, כאילו... אני חושב שזה עושה עוול לגלאזר, להחליט שהמשחק הזה נראה, וכאילו... בדיוק. בוא נשפוט את גלאזר לפי התרומה שלו באמת, ולא ננסה לנכס לו... משהו שהוא לא גם, אתה יודע. כן, זה סתם מזלזל בו, אני חושב שהמשחק הזה יכול היה לראות אותו דבר בדיוק, אתה יודע מה, סביר מאוד להניח שאני רואה בדיוק אותו דבר גם עם גלאזר. בול, אחד לאחד. כי זה לא היה עניין של, אתה יודע, אני לא אוהב אם תמיד יש אנשים נטייה לחשוב שאת הכל אפשר להסביר באמצעים טכניים או טקטיים, או שהוא לא היה כאן, אמצע הוא היה ימין. פה בדיוק, אז בגלל זה... לא, לפעמים, אולי אפילו יותר מלפעמים, יש דברים יותר חשובים מטקטיקה כזאת או אחרת, או פרסונל כזה או אחר, וזה הלך רוח, ויכול להיות שמכבי, כמה שאנחנו אומרים,
התפלנו תמיד איך הם מצליחים למשוך את עצמם, למרות שאין באמת אתגר מבחוץ, ותמיד ידענו להגיד, בוא נזה, איביץ' ככה וככה, אז לפעמים יכול להיות ששחקנים של מכבי, כמה שאיביץ' הוא יודע איך להוציא מהם את המיטה, ולפעמים מסתכלים, נכנסים לוואן, נכנסים לתבלה, ורואים שהפער הוא 11 נקודות ממכבי חיפה, וזה עושה את שלו. מכבי אתמול שיחקה כאילו, אתה יודע, לפעמים זה חצי קלאץ' כזה, אין מה לעשות. הקטע שבאמת זה מצחיק, כי כאילו, אם משהו גלאזר יש לו כרטיס ביקור, זה שלא, הקבוצה לא תספוג כשהוא שם, והוא גם לא כזה, אגב, הוא עושה לפעמים דברים שמניעים התקפה. הוא עושה את האחרים יותר טובים. נכון, אבל זה לא שאתה אומר, וואלה, גלאזר זה מה שחסר. אני חושב שגם ביתר לא דווקא יותר מדי חשבון לזה שגלאזר לא נמצא, כי אני חושב שזה היה, כי זה אתמול זה נראה פחות או יותר, מבחינת ביתר, נכון שהם בעטו 4 למסגרת, פי 4 יותר עם הקאבי, ועדיין אני חושב שזה נראה כמו שהיינו מצפים שזה ייראה עם גלאזר. השאלה המעניינת אחרי המשחק הזה שלי היא, מה סף ההיעדרויות במכבי, שמעליו ביתר הייתה משחקת קצת יותר יוזם, קצת פחות הססנים מול מכבי? אולי אלמוג כהן, לא יודע, זה יכול מורחק. להיות, יכול להיות שגם אם, אולי אם גולסה לא היה, אז היה נראה אולי יותר טוב. אולי אם, לא יודע, אין לי מושג, מה אני חושב ש... מכבי עדיין הצליחה לשמר, גם בלי גלאזר. לא, כאילו חוזז נפצע, אתה מכניס את יונתן כהן. שליטה על המשחק, אולי לא שליטה במובן, אתה יודע, החזקת כדור כמו שבדרך כלל, או בעיטות לשער כמו שבדרך כלל, אבל ברמה התפיסתית אצל היריבה שלה, ראית שמכבי שימרה את אותו דבר ובצדק, למרות שגלאזר לא היה. כן, קבוצה, קבוצות באות למכבי תל אביב שהן יודעות שהמקסימום שהם ישיגו זה 0-0. נכון, עכשיו... מקסימום, אתה יכול... וזו הנקודה, תקשיב, אז אתמול טננבאום שתי הצלות יפות נגיד, חוץ קורא. מזה היה, אתה יכול, כן, חוץ מזה היה את הקורא. קורא וביטה של ורד שעברה... ואני באמת, שמעו, כאחד שכן חובב מספרים, ואתה יודע, בפוטבול הרי ניר, לפעמים, אתה יודע, סטטיסטיקה נגיד של קורטרבק ניזונה הרבה מאוד מהתופסים ששיחקו איתו באותה שנה, לא יתפסו, לא יירשמו לו מספרים, ולהפך. תופסים, קו התקפה. כן, לא. אז אני אומר, אני יודע שתן בה, לא נותן פה הופעות, של אניימה ולא של דוידוביץ' בסיאם ובעונות שהם היו בסיאם. באיזה גבול אנחנו לוקחים את המספרים המטורפים שהוא עושה? אגב, הוא 540 דקות, לא סופג, הוא עוד ישבור את השיא של עצמו, כן? אבל גם עמיקם כתב על זה שיש לו, הוא כבר פעמיים במאייה הראשונה על אותה עונה, משהו כזה, לא משנה. מה אנחנו צריכים שהוא יעשה? כדי שהוא יהיה שחקן העונה. לא, שום דבר, הוא לא יכול לעשות. שום דבר? שום דבר? אם הוא לא סופג מעכשיו עד סוף העונה? אז אתה אומר מספרים, בוא נצליב את ביתות למסגרת. בדיוק. כן, אבל גם דוידוביץ', זה גם מספר. אבל גם דוידוביץ', למשל, הרי יש סיבה שאתה לא תיתן לו את זה, כי יש לך איזה רושם בראש, אומר, הוא לא היה עד כדי כך. עכשיו, אתה רוצה לקחת את הרושם הזה, שהוא כאילו משהו ארטילאי כזה, ולנסות להגן אותו במציאות, ואז איך מעגנים אותו? הולכים ובודקים כמה פעמים בעטו. ואתה, כמו שדיברנו שבוע שעבר, הייתה פעם אחת 5 בעיטות למסגרת, שזה הכי הרבה, זו... שבע זה היה אולי, לא זוכר. אני עושה בשבילך עבודה. כן, המשחק של מכבי חיפה, 4-3. ויותר משבע, לא הייתה פעם אחת שבעטו 5 פעמים למסגרת של מכבי. ביתר הגיעה לשיא, להוציא את אותו משחק של 4-3, היא הגיעה לשיא. 4 בעיטות למסגרת. אז אני רוצה לשאול, שוער העונה, שחקן העונה שהוא שוער, זאת אומרת, לרוב, או לא יבוא מקבוצה כזו דומיננטית, או שהוא יצטרך לעשות איזה רף, לקבל הרבה יותר גולים. מבחן, כן. צריך לקבל הרבה יותר גולים. כאילו הוא צריך שהאלופה תהיה עם הגנה פחות טובה. 7 שערי חובה. זה פסיכי. יש פה, ברור לך שאין שום שוער שיכול להיות מספיק טוב בשביל לקבל 7 שערים, ושזה בזכותו, אתה מבין? יש, עצם 7 שערים מגמד את טננבאום בלי שזה קשור אליו. זה טוב מדי. בדיוק, בגלל שזה מראה לך שיש שם משהו שהוא, יש שם איזושהי סטייה, שלא קשורה אליו, כי אם זה היה קשור אליו, אז זה לא היה קורה, זה לא היה שבע. ביקשת איומים לשער של מכבי תל אביב, כן, יש פה איזה ציור, איזה קורונה, ראש של קורונה. עובדים בשבילך, כפי שאתה רואה, אין הרבה מבפנים בכלל. מה זה מבפנים? זה כל המצבים לשער של מכבי תל אביב. איך רואים פה? קשה להבין. הנה זה, זה ביתה, ביתה, ביתה. 1, 2, 3, יש פה משהו כמו 12? בערך, כן, מתוך הרחבה. קצת יותר, כי יש אחד נגיד על השני. אוקיי, 15? אבל יש גם ניתוח. אפשר לומר שבועטים לו מתוך הרחבה לכיוון המסגרת פעם בשני משחקים? כן, בוא אני אגיד לך. בוא אני אגיד לך. אז מה, זה שוער? אני אומר... אז זה בזכות השוער? לא, אבל אני אומר, נגיד הם מסיימים... זה קצת פשטני להגיד שתן... שוב, כמו שגלאזר לזלזל בו זה להגיד שהוא היה חסר, זה גם קצת, אתה יודע, אז תראה לעשות צחוק בטננבאום לקרוא לו שחקן העונה, תקשיב. כשברור שזה משהו אחר. אין ספק. שהוא, מה זאת אומרת, אין ספק. כרגע הוא לא, הוא לא יהיה גם. ואני אומר, מתישהו יהיה בנו את, את הקטע של לתת לשוער את זה, גם תיקח את המשתנה השני. עם כל הכבוד לגלאזר,
לא היו העונה 20 משחקים שאמרנו, וואו, גם לא 15, שלא. עם כל הכבוד ליונתן כהן, היו המון משחקים שאמרנו, איפה הוא? ואתם יודעים, אני מעריץ מספר אחת. על גלאזר אני לא מסכים איתך. לא יודע, לא זוכר 20 משחקים. כגלאזר הוא שחקן שאתה לא תראה אותו מפקיע. לא, אבל אני מדבר כמו שהתלהבנו נגד חיפה, ליקוי התקפי. לא, יש לו משהו בטכניקה שהוא כאילו לא נקי לגמרי, אבל הוא... תשמע, מעבר למנהיגות שלו, יש לו נוכחות, בכל משחק אתה מרגיש שהוא נמצא. לא סתם שלוש פעמים, אתה יודע מה, יכול להיות שזה, אתה יודע מה, לא סתם שלוש פעמים שהוא לא שיחק, הקבוצה נראתה הרבה פחות טוב. יש לו, הוא מאוד משמעותי, גם תראה אותו במשחק, אני מציע לכל אוהד, לכל קשר אחורי שגדל במחלקות נוער, תסתכלו על השפת גוף שלו במשחק, איך הוא קומן מסיס את כולם. הוא מקום ראשון כרגע. הוא באמת, גולאסה מתחרה, נגיד גולאסה שלי, אני גם בחרתי גולאסה עד לפני שלושה שבועות, אז נגיד גלאזר עלה בגלל המשחק החיפה, יונתן כהן, מקום שלישי נגיד, שם זה בערך נגמר, וזו מחמאה אגב למכבי תל אביב, כי כאילו אתה אומר, אין אף שחקן שבאמת אם אתה מוציא, תעשה את נבחרת העונה, תעשה את נבחרת העונה, דעתי שמונה שחקנים במכבי תל אביב. וניר, שלושה מצבים למסגרת, אבל לא, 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 אלא מהרחבה, אבל לא בהכרח למסגרת. אז כן, מה שאמרת זה גם נכון. אבל טננבאום, בוא נגיד משהו על טננבאום, תראה, זה לא אשמתו, אבל את המעט שיש לו, הוא עושה מצוין. נכון, זה מה שאני אומר. שלו שלו, ואפילו פלוס חבר של הקורה כמו אח. לא, גם אתמול ראית את המצב של ורד, שהכדור עבר ליד הקורה, ניתן בו, בטח, אתה יודע, שהכדור עובר את השוער הזו, בין הסתם מסתובב לאחור ולראות מה קורה איתו, בטח עובר לו בראש כזה, וואו, שוב החוץ. תשמע, אני אומר לך שאם הוא יבחר לשחקן העונה, הוא כאילו עולה עם הקורות והכל, עכשיו זה כאילו אנחנו מעליבים אותו, אבל לא, צריך גם את זה. שוב זה עבר בחוץ. תחשבו רגע. זה היה קרוב. הסיל דתי זה דודוביץ, 16 ספיגות, כאילו הסיל של ממוצע ספיגות לעונה, ב-2010 דתי דודוביץ עשה את זה. תקשיב. אם הוא, מה, הוא באמת, עכשיו... יכול להיות חד ספרתי, על מה אתה מדבר? מתישהו אני מעריך שבאמת, אם באמת פתאום יעלה ל-12-14, אז אולי תהיה ירידה ויתנו זה, אבל מתישהו, אם הם ממש ינסו... רגע, עצור. 24 משחקים... 14? 24... הם שברו שבעה כל העונה, הוא מצפה שבשבונה, שבעה משחקים שנשארו, יסתגרו עוד שבעה? לא, 14 פער, אני אומר, כשנגיד פתאום הפער 14, הפער 15, מחליפים... יניוטיס? למשל, לא יודע. אגב, זה טוב לו, כי הוא לא יספוג. נכון, הוא עדיין מספוג. פתאום יניוטיס נכנס, אחי, שלושה גולים. שחקן העונה. יניוטיס. אגב, יניוטיס לא ספג. אוקיי, דרבי חיפה. ספג מול אום אל-פחם. נתחיל מהחבר שלך? מי זה? השופט? שמע, זה פנדל, אחי, כאילו, מה הקטע? אתה באמת חושב שזה פנדל? לא. ברור? אני חושב שבאופן מאוד מאוד... הבלת אותי לשנייה. באופן מאוד מאוד הרמוני, היו פה שלוש טעויות. שכאילו סתרו אחת את השנייה והעצימו את כל הנושא הזה. מבוקה. זה לא פנדל, לא, זה עזור. מבוקה עשה גם, אתה יודע, אתה כאילו... תשמע, לא טוב ליפול, כן? בוא נגיד ש... אופיר מזרחי, עם כל הכבוד. נראה לי הוא כאילו... מה אתה צריך בכלל להכניס את המשרוקית לפה של השופט? זה שהשופט שרק זה כבר עניין שלו. אגב. אבל אתה הכנסת את המשרוקית. אני מגדיל את מה שאתה אומר, כל מכבי חיפה, אתם יודעים, דקה אחרונה, אפשר שהכדור לא ברחבה? זה לא דקה אחרונה קודם כל. בסדר, תוספת זמן. זאת הייתה דקה אחרונה. שמונה דקות לבדוק את זה, ואחרי זה שיחקו שם, אתה יודע, לא עושים זמן. זה קצת מוזר. אז רגע, בוא רגע לפרק את הדברים. אז באמת, אז היה רק נושא שיפוט בקטע, זה היה את הטעות שופט. זה לא פנדל בגלל, שוב, הסיבה הרשמית היא, לא כל מגע הוא זה, זה קשה מאוד, קשה מאוד לראות, תמיד אנחנו מצקצקים. אבל הוא ראה בטלוויזיה. אבל בעמדה, נכון, רגע, חכה. ואז הטעות השנייה היא הייתה שקראו לו. כי לדעתי לא צריך לקרוא על דבר כזה, בגלל שבמצלמות כל מה שאתה רואה זה מגע, ואז אתה עושה את מה שניר אומר לא לעשות. אל תתחיל לנתח עד כמה המגע הזה, האם הוא פה, האם הוא לא. שוב, זה לא פנדל. זה לא פנדל. רגע, אז מה זה לא קראו לו? הם אמרו לו, תשמע, זה לא פנדל. אבל אין להם איך להוכיח להם את זה. בטח שיש איך להוכיח. איך? אתה רואה שהשחקן, תקשיב. תגיד את המשפט, תמשיך את המשפט. אתה רואה שהשחקן לא נפל בגלל המגע. זה די ספקולטיבי. וגם המגע, הוא בקושי עשה לו דיגי דיגי בתאומים. אני מסכים איתך. אבל עזוב את זה שנייה. אבל אז איפה הגבול? אין, בטח שיש גבול. יש מדידת מגע? לא, כן. מד מגע? לא. אין מד מגע, אבל כדורי... נבדוק כמה הסימן האדום על הרגל של מזרחי. איתן שמואלביץ' היה מאוד קרוב, לדעתי... הוא טעה, אין ספק, לדעתי, אגב. היה דיון מאוד ארוך, לדעתי, בתוך תוכו היה איזשהו... אולי מחשבה, אני אוכל להגן על ההחלטה הזאת בעתיד. איך? לא להגן על ההחלטה, לדעתי, הוא רצה לבטל, איתן, הוא לא יכול... איתן הוא לא... בחור מקסים, באמת, לא אני אומר לך, והוא... באמת שופט לטעמי, למרות שהיו לו הרבה טעויות, כמו כולנו, שופט טוב, יש לו נוכחות, כושר גופני, הוא רציני, הוא מקצוען. עזוב את זה. במקרה הזה הוא בא לטלוויזיה, אתה רואה שהמגע לא גרם לנפילה, שוב, זה לא משהו שאתה יודע ש...
צא מהמקרה הזה. אתה רואה שגם השחקן זורק את עצמו. צא מהמקרה הזה. מסוכן מאוד באופן כללי, לא רק בישראל, בבר בכלל, בשיפוט וידאו בכלל, NBA, NFL. תמונה מעצימה. לא רק זה, אלא לנסות לנחש חושים אחרים. אמרתי, לנסות לנחש חושים אחרים, לא ראייה. זה קרה עם הבוקה. הרי אתה, גם במחזור ראשון, לא? לא, נגד רענה. ניר, מתי זה קרה עם הבוקה? כן, שנה שעברה. בני יהודה. כן, אתם אמרתם שזה פנדל, אז אל תשחקו לי עשתה ליאור המרבל, מה זה היה הדבר הזה? הוא מתחרה ברותם סלע? וואו. איך בן אדם בא, דקה 91, יש לו סטטיסטיקה מדהימה, לפי הסטטיסטיקה שהרבל סיפר, 13 פנדלים רצופים, הפועל חיפה כבשה, אז אני כאילו, זה דבר שאם הוא היה נאמר בדקה 13, דקה 17, אחלה, איך אתה שולף אותה דקה 91, אחרי 20 שניות אתה מקבל את הפנדל? מה עשית, יורם? באמת, הוא ריגש אותי באותו רגע. שמע, אני אומר לך את האמת, זה לא פנדל, ונראה לי שמתי 2-1 מכבי חיפה באימורים שלנו, נראה לי גם ניר, אבל, שמע, רגע מדהים, עכשיו סבבה, אז טעות בזה, טעות שקרו לו, כי אי אפשר להוכיח, אבל כמו שאורי אמר, אני מסכים, אם כבר קרו לך, ואם כבר יש צוות, שבא ואומר לך, תקשיב, זה גבולי, אנחנו לוקחים את זה עלינו, אנחנו אומרים לך, אנחנו קראנו לך שאולי אנחנו לא אמורים, אז תקשיב לו. אז הוא טעה 3 פעמים, וחבל, אגב, לרד מכבי חיפה, ובוא רק נגיד שאני קצת פחות אוהב את כל ה... גם מכבי תל אביב וגם מכבי חיפה שולחים מכתבים אחרי, נגיד זה מאוד ספציפי להתלונן על שכטר במכתב, שוב, שכטר אהוב ליבנו פה כולנו, הוא אהוב ליבם שכולם. לא שלא שופטים. לא, הוא גם יודע, הרי הוא יודע שהוא גג בקטע הזה, הוא יודע שהוא צוללן, הוא יודע, הוא מספר על זה. אז אתה לא יכול לכעוס גם אם טעו, כן? זה באשמתך, כן? ושוב, זה מעולה שהוא עושה את זה, הלוואי שבפודקאסט היה מי שצולל ככה מביא לנו עוד האזנות, אבל בסדר, אם הוא מביא עוד גולים בדרך עקיפה, סבבה. קצת על המשחק, נראה לי החלטה הכי מעניינת הייתה לפתוח עם ירדן שואה, שזה אגב לוז-לוז של בלבול, הוא בא במשחק הזה ואומר, טוב, אם ירדן שואה טוב פה עכשיו, אז אני הייתי די לא בסדר, רציתי להגיד מילה יותר חמורה, שנה שלמה, אם הוא לא טוב, זה כבר לא כזה עוזר לי. אתה יודע מתי פעם אחרונה הוא פתח? האמת כן, מכבי. מכבי. ספטמבר. ספטמבר, 21 לספטמבר. עכשיו... פתחו 4-2-4 דרך אגב. הכי התקפי של שער. תסתכל על ההרכב של מכבי חיפה, זה היה כאילו... זה מה שרציתם? אוקיי. כן. קחו. עכשיו, רק 8 ימים קודם, אני קראתי את זה שכתבתי על זה שכאילו... קראתי את זה שכתבתי על זה. שהוא... סליחה, נכון. לא משנה. מה שכתבתי על זה, זה ש... כאילו מרקו בלבול, לא היו לו ביצים מול הפועל, אבל הוא רוצה להכין חביתה, הוא רק חביתה אוכל. אז הוא נסה לעשות חביתה מלפפונים. הוא שם את אופרי ארד קשר אחורי, הוא שם את רמי גרשון מגן שמאלי, הוא שם את רז מאיר קשר ימני, הוא שם את סלליך באמצע, העיקר שיהיה... וזה יצא, זה יצא טעים כמו שזה, כמו שזה נשמע. עכשיו 8 ימים, אחרי הוא הפסיד למכבי, אז כבר עכשיו כבר לא משנה כלום, לשום דבר אין כבר טעם, שום דבר אין, זה לא רלוונטי. מה הוא עושה עכשיו? הוא כבר לא, כביכול, הוא יכול היה לעשות פה עוד משמשים, כי שוב נטל אבי לא היה... ושוב אפשר לשחק עם זה, הוא אמר, לא, אני אלך עכשיו, תשמע, זה היה הרכב לדעתי, הכי התקפי, שאיזושהי קבוצה העלתה פה השנה. נכון. אולי מישהו פה כרגע קופץ בראש. בגלל זה עובר בגולים, תודה. ולקושצ'נקו ושרי באמצע. וזהו. מי עושה שם משהו, מי עושה הגנה, כלום. מבוקה. חזיזה, וילד זכות. רוקביצה. רוקביצה, שואה. מבוקה, סן מנחם. שני השחקנים היחידים שהיו הגנתיים נפצעו גם. שני הבלמים. שני הבלמים נפצעו. כאילו, אנחנו שחקני הגנה, יאללה. זה היה כמו שתי קבוצות שאין ביניהם שום קשר. אחת רק עושה התקפה, השנייה מנסה לעשות הגנה גם בשביל אלה שעושים. וראית, היה בקרבת הרחבה של מכבי חיפה. דברים עזועים. זה היה נראה כמו... כל המשחק. תקשיב. הפועל חיפה... 1-2-3 דג מלוח. נכון ש... ככה זה היה נראה. נכון ש-30 היה 70-30% בהחזקת כדור, ונכון שהפועל חיפה מדקה 15 בערך הייתה מאוד... עד חצי שני, הייתה מאוד... במשך איזה 30-40 דקות הייתה ממש לא במשחק, ועדיין, תוצאה משקפת אחרי 15 דקות, 2-0 הפועל חיפה. 2-0 הפועל חיפה. חושב שבאיזשהו אופן גם ההרכב הזה של בלבול, שהוא כאילו אומר, הוא אומר לשחקנים, הוא אומר לאוהדים, הנה, זה מה שכאילו... זה מה שרציתם. קחו, קחו, אבל לדעתי זה פוגע במקום שלו, כי בעצם, מה יצא ממכבי חיפה בצורה הזאת? קבוצה שכל מה שיש לה זה כישרון, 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 ושום דבר שעושה מהכישרון הזה, איזה משהו מסודר, איזה ערך מוסף. אז אתה אומר, רגע, שמה אני צריך מאמן? הרי להרכיב הרכב כזה, אני יכול במשל אוהדים לעלות. לא צריך מאמן שיעשה הרכב כזה. הדבר שהכי מעליב. כאילו, מאמן בחר הרכב שהוא לא של מאמן, ושוב, יש נסיבות מקלות, אין את הלוי, ואין קשר אחורי אמיתי. קצרים, גם ככה, נכון. מאוד קצרים.
אבל זה נראה ממש כאילו הכי פרי סטייל, הכי כדורגל שכונות שהיה השנה. כן, עכשיו... אבל בזכות זה קיבלנו את המשחק היחיד בפלי אוף העליונים גולים. כן, עכשיו רגע, חזיזה בישל לרוקביצה, נכון? כן. חזיזה, אחלה חזיזה, חזר סבבה. והוא איבד את הכדור, גם בישל לסרדל. בישל השני, בדיוק באתי להגיד, סרדל אגב, אני שוב לא רואה 90 דקות כל שבוע פועל חיפה, אבל אני מחבב. שתה גדולה. מחבב. הוא מגן ימני, הם שלושה אחים. הוא גם נראה כמו אסקי סיבירי. הבנתי שהם ארבעה. מה זה? ניב וירין על הספסל, ירין אומרים שהוא מאוד מוכשר. ניב, ארבעה? ארבעה. אז אני לא מכיר את הרבה. וואו, וואו, וואו. וכו הוא אמר שכולם מגנים ימניים. מה זה, כאילו אחרי הבוזגלו, זה סרדלים? משהו כזה. הסרדלים. זה רק שלושה. וואלה, רעיון טוב. תודה. ממשחקים מלמוג בוזגלו. סילבס עשה לו הסבה יפה, והוא באמת היה הכי טוב שם. ואז הוועד דקה 85, התקפה לכבדה, אתה רוצה לדבר קצת על... סוף עוד גורנו? יש פה ילד עם שם כזה, אורי, אתה לא תדבר עליו שלוש דקות? תשמע, סוף הוא מסומן הרבה זמן, בן של שחקן בלם עבר. סוף. לא, הבא שלו זה דני. לא, אני אומר, שמו הוא סוף. שמו הוא סוף. סוף, קנה סוף כאילו. סוף, כי הוא מתוק? אני שמע, אני לא שאלתי את מקור... ניר, תתן לנו קצת את ה... מה אתה יודע על סוף? לא שאלתי את מקור השם, אבל... מה אתה יודע? מה אתה יודע? מניח שזה קשור לזה. סוף פוטגרנו. כן, והוא מסומן, בנבחרת הוא שחק כנף, במכבי חיפה השנה, בשיטה של בן אילם, שיחק מגן בשלושה בלמים. חברת שימורי עגבניות. אצל בלבול. לא, לא, אני אומר שנייה, זה שם... עגבניות משומרות. תקשיב, זה שם שאתה לא צריך דרכון זר כדי לשחק בחול ולא להיות זר, אה? זה קוראים לך סוף פוטגרנו, no papers. אוקיי, קם. בן אילם שם אותו מגן, עשה עונה טובה בסך הכל. זהו, מה הוא משחק? הוא משחק, הוא כנף בעיקרון, כל המחלקת נוער, הוא כבר עלה לנוער שנה שעברה, בגיל נערים, הוא שחקן שמסומן, אנחנו גם בשבוע, לפני המשחק הזה, עוד שמענו שרומא מתעניינת בו, ויש איזה דיבור. בסוף פוטגרנו. בסוף פוטגרנו. שוב, אם שם כזה לב שרומא לא תתעניין. שחקן מאוד מוכשר. אפשר להגיש מנה שלו באיזה מסעדה. בגול הזה הוא עשה תנועה מצוינת, הוא נתן כדור יפה בנגיעה. אחלה, עוד גם. ואתה רואה שאתה נותן לצעירים יש ברכה, אין מה, לא יעזור. בבטח במועדון כמו מכבי חיפה שיש להם נוער מצוין. איך הוועד אבל, הוועד כבש, וראו כמה הוא מסמפת את כל מה שקרה השנה. ראו איך הוא עומד להתפוצץ מאושר על כל מה שהביא לנקודה הזאת. אפילו בהקיד הכי התקפי של השנה לא שיחקתי. כאילו אם היה הגנה נגד התקפה. אני צריך לשחק שלושה שחקני הגנה ושבעה שחקני התקפה בשביל להיות בהרכב. הרכבים של פנטזי. אגב, בסדר, אני חושב שאם אתה, אני חושב שהוא לא מהארבעה הראשונים. הוא תשע טוב, אין לו, הוא לא יכול להיות תשע. אבל אני בסדר, נכון, באמצע לא, כנף לא כלום, ועדיין, אני, אם הייתי כבר הולכים בצורה הזאת, כן, הייתי רוצה לראות את שואה, אני הייתי בתור צופה, מתעצב, גם במציאות כזאת וברכב כזה, שואה נשאר לספסל, ששעוואד יסק יד רוקביצה. שואה זה קלאסיקה, זה באמת, כתבתי אותו יותר, זה תוכנית ריאליטי. השנה הבאה רוקביצה לא יהיה במכה בחיפה? כבר אי אפשר להעריך את זה? אי אפשר לדעת. למה? מי ייקח אותו? לא יודע. יעזוב לאוסטרליה? סתם איזושהי מחשבה. אחרי שנה כזאת, כל עוד הוא ירצה להישאר. אחרי שנה ישראלית, הוא הקריאות. כן, מה? לא יודע, אולי מחשבה. 19 גול, מה, להפועל אתה אומר, אתה? לא. אתה אומר גולים. אבל אז הוועד אולי יוכל להיות בהרכב. הוועד היה צריך, שוב, אני לא הסוכן שלו ולא זה. בעצם השאר יהיה 4-4-2 שנה הבאה, כי שואה לא יהיה במכבי חיפה בשנה הבאה. אתה חושב? אני חושב שאם יהיה מאמן אחר. יהיה מאמן אחר? מה זה אם? מה זה אם? בוודאות? מה זאת אומרת אם? זהו, יש פה... אני אמרתי אם והוא שואל, אתה מבין? לא, אני באמת שואל, יש סוף ספק? אולי תמים. לא יודע, אולי לא. לא, אני לא יודע, אין פה ידיעה. אתה יודע משהו. לא, אין ידיעה, אני לא יודע. אין ידיעה. אז גם אני לא יודע. אז אני אומר, אם יהיה מאמן, אני שואל. כמה שניות הוא מצמצם את הפער ל-10. אני אומר כזה, אתה אומר, הבחרומטר פתאום נרגע. אני אומר שברגע שראיתי ששוע פותח, אמרתי, טוב, בלבול כבר קיבל הודעה בטח, ועכשיו סתם עושה כזה. אם יהיה מאמן אחר, אז לדעתי שוע יישאר. ייתנו לו עוד צ'אנס. מה זה ייתנו לו עוד צ'אנס? המאמן הבא יבוא. אתה יודע, עם תקווה שאפשר לעשות שינוי. מה, דף חדש, דף נקי? קודם כל הוא בא דף נקי באופן טבעי, אתה יודע, זה לא... לא מלוכלך ממית סלק, איזוטוני. ומה עם שואה, הוא גם בא עם דף נקי? לא, שואה. הוא כאילו אומר, שואה בכלל יש לו במחברת איזשהו דף נקי? אתה מכיר, אלא, יש לפעמים, אתה מכיר את המחברת. הוא מקבל מחברת חדשה, ישר הוא מלכלך את כולה. כי שלא יהיה נקי שום דבר. לא, הוא פותח אותה כבר מלוכלכת. כן, אבל השאלה היא לא שואה. עם השיעורים של מישהו אחר. שואה, ירדן הוא ירדן. השאלה מה המאמן, איך הוא מגיע ל... אפילו לא מפגש הזה, לסיטואציה הזאת, ואיך הוא מתמודד איתו מהרגע הראשון, שהוא יודע שיש פה... בדיוק, מאמן לא בא, מאמן תודה, זה לא מישהו מחלה לחיצון, זה בן אדם שקרא חדשות, ראה כדורגל, אומר בואנה, זה לא אמא תרזה. והוא יודע שהוא גם מאוד מוכשר. לא, גם, אבל גם שמה שהיה בחדשות זה 15%. תחשוב על זה יותר מזה, שמאמן באיזשהו אופן, זה לא שהוא מגיע ואומר, מי שלא יהיה, זה לא שהוא מגיע ואומר, בואנה, המאמן, הקודמי בתפקיד, הוא אחראי לכל הבלגן, הוא מקור כל הצרות. הרי אתה, יש פה איזושהי מין, אפילו לא קולגיאליות, איזושהי ראייה משותפת מינימלית של העולם כמאמן ומאמן. בואו נתמרמר על הפועל תל אביב, אם ניר צדוק.
טוב, ניר, אנחנו לא הולכים לדבר יותר מדי על ה-0-0 בין הפועל תל אביב והפועל באר שבע. אני רק אגיד לך על המשחק הזה. כן. תחשוב איזה משחק הפוך. כאילו, אם אתה מחוץ לסגל, זה כאילו, בונה, אחי, אתה גיבור, אתה כוכב שלי. אם אתה נשאר על הספסל, זה בונה, טוב, מחזיקים ממך. אם אתה נכנס מחליף, יש על מה לדבר. אם אתה מסיים 90 דקות, זה אלבון. כן. אתה לא בתוכניות, אחי. אתה, זה אלבון. או, פשוט הייתי חייב. עכשיו, רק להגיד דבר אחד, זה היה משחק שבו... אחד בבאר שבע, כי הפועל עוד איכשהו, אתה אומר... אבל שים לב, שים לב, שקלילגר נתן דגני, נתן אלטמן, נתן לאנשים, נתן לאנשים גם לקבל צהובים, לקח זמן, אלטמן גם אחרי המחצית עוד נשאר, קצת שיחק ב... אלטמן שיחק 75 דקות. דגני, כן. אלטמן לא. אלטמן ובואטנג, 75 דקות. כן. עכשיו, אז באמת אין יותר ידע לבה להגיד, גם בגלל שהמשחק היה ככה, וגם בגלל ש... אתה מסתכל על המשחק הזה, כאילו אתה רואה מלחמה. כן. אתה לא מעניין אותך אם יהיה גולים או לא יהיה גולים, אתה רק מסתכל, שלא ימסור. כל מאבק, כל קפיצה לכדור גובה, אתה אומר, כי אתה אומר, בונה, זה לא חשוב להם, אתה חייב להתיישר איתם. אתה אומר, זה גם לא חשוב להם, זה לא חשוב לי, המטרה היא רק ביום שלישי. עכשיו, אני לא אומר שזה לא נכון, זה טבעי שיש תיעדוף, ומה אתה רוצה מהפועל עכשיו, שיתאבדו בשביל לנצח את הפועל באר שבע, ויגיעו גמורים למשחק שהוא חשוב פי כמה, כעבור 3 ימים? אבל קשה לראות משחק הזה. כן. בתור רואה, אתה אומר, בונה, מה? כאילו, אתה רוצה לרצח כל הזמן, אבל אתה צריך את המינימום התאמה שגם הקבוצה תרצה לנצח. ועכשיו אנחנו... זה לא היה. כן, אז אנחנו גם נמצא דרך, לא רוצה להבטיח עדיין, אבל כנראה יהיה משהו אחרי, נעשה משהו לדבר על המשחקי גבי, מן הסתם את המאזינים לזה, אז הפועל תל אביב אולי כבר שיחקה, נגד מכבי פתח תקווה, באר שבע בני יהודה, ועכשיו כן נעבור למשחק שעניין עמוקות בסופש. נס ציונה נגד מכבי נתניה, אני שוקל אם לעשות לכם את השיימינג, בו שומעים את שניכם אומרים שנתניה תנצח, ואני אומר שהקציצה תנצח 1-0, ואז כמו אידיוט מתקן ל-2-1 בשנייה האחרונה, אז הלוואי שהייתי מאמין בעצמי, כמו שאני מאמין בנס ציונה ובקציצה, אבל קציצה, הרכב ונצח לא מחליפים, והוא מתפרץ לשידור גם היום. היי קציצה! אהלן, מה קורה? בסדר גמור, אני רוצה להתחיל איתך דווקא מזה, עוזר מאמן נס ציונה היקר. דור גלילי רץ, 2 מול שוער, נופל, ואחרי מה שקרה מול חדרה, ואומנם אתם בנס ציונה מה לעשות, די חדשים, הקורונה עשתה את זה קצת ארוך טווח, אבל לא הספקתם, אתם לא שם, בוא נגיד שנים, או מכירים DNA או משהו כזה, אבל אתה כבר אומר, טוב יאללה, אנחנו נגמרים שוב. עברו את הסרטים בראש, אבל... האמנו באמת בחבר'ה שאפילו בכמה ימים מאוד ספורים מהמשחק האחרון, שהם ידעו הפעם כן לשמור על התוצאה ולעשות מה שצריך. שמע, אם היה פה פוליגרף עכשיו היית נחרח, כן? לא, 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 זה באמת ככה. אל תהיה איתנו פה עכשיו פוליטיקלי קורקט וזה, שמע, זה היה רגע, אני אומר לך. אתה יודע שאני לא רואה בעיניים ואומר את הכל תמיד. נכון. אז אני אומר לך שעברו את הסריטים, זה כן, אבל נוכחנו לדעת שהם באמת הפנימו ולמדו מהסיטואציה, למרות שזה היה עוד פעם נגד 9 שחקנים. גם נתניה קצת למדו בשבילכם. בדיוק. מזרו לכם החומר. תשמע, אתה יודע, הדקות האחרונות קציצה... תשמע, נתניה, תקשיב. מה קורה? שני מורחקים בלי אלמוג כהן, זה כל הכל. תשמע, נתניה השנה משחקת כמו שקציצה מדבר, כשהוא יודע שאף אחד לא שומע. 11 אדומים. 11 אדומים, 11 אדומים, 2 באותו משחק. אני יכול להגיד לכם, נו, שגם לפני ההרחקה, איזו מהם? לפני ההרחקה הראשונה, נתניה, גם אנחנו, המשחק לא היה משחק אינטנסיבי, היה משחק מאוד רגוע, שתי קבוצות מאוד עייפות, מיוחד במחצית הראשונה, ומחצית שנייה כמובן שההרחקות הקלו עלינו, ואז... עם ההרחקות גם... גם שער בלי מעורבות של רז שטיין. האמונה גברה, והרגשנו שאנחנו יכולים וצריכים לעשות את זה, ובאמת השתמשנו בכל הכלים ההתקפים שהיו לנו. לא, זהו, גם באמת בלי רז הפעם, ודור כוכב, דקה 85, גם איזה מתח שאתה יודע, מתבקש... רז הגיע אגב למצבים שלו. היה לו בשמאל אחד. רז רענן, רז עושה צמד במשחק הזה בקלות, אבל רז היה גמור. תהי לי, עכשיו זה שאלה היפותטית, אבל... מה, אם נניח ולא הייתם מנצחים, מבחינה מורלית על קבוצה, מה המכה יותר חזקה, לקבל שוויון דקה 95 מ-11 על 11, או לא לנצח 9 שחקנים, כמה זה היה? 25 דקות 9 שחקנים, משהו כזה? מדקה 69, כן, כולל תוספת זוועל, 25 דקות. שאלה טובה, אני חושב שהשוויון זה מכה מורלית קשה יותר, אם היינו מפסידים ל-9 שחקנים, אוי ובוי. כי זה לא היה רחוק שהיה רוי קורין, רוי קורין. נותן גול, וגלאזר עם השאלה גדולה,
גול, להפסיד לתשעה שחקנים, זה, הנה, אני אומר לך, ירידת ליגה חתומה. אני זוכר שהפועל ניצחו את הפועל פתח תקווה, לפני, בריתך, 18, 17 שנה, המשחק עם הטורפית על שי שטרית. זה מדהים שאתה יכול להגיד משחק לפני 18 שנה. משהו כזה, אני לא זוכר כבר, 17, 18, משהו כזה, ניצחנו בתשעה שחקנים את הפועל פתח תקווה. אבל אני לא זוכר עוד הרבה דוגמאות לדבר כזה. היום שפה זוכר, משקופה. כן, מכבי הרצליה מול מכבי נתניה, שנתניה ירדה ליגה, הייתה עם תשעה, הובילה 1-0, הוחקו לו שני שחקנים. אם זה מכבי הרצליה, זה כבר גם כן לפני איזה 94-5. אני יודע מה זאת. בסוף לנתניה הוחקו עוד שני שחקנים, והגמר תשעה נגד תשעה, ונתניה ירדה ליגה. זו שאלה אולי גם לך, אורי, וגם לקציצה. אתה יודע, תשעה שחקנים, לאנשים שאולי לא שיחקו יותר מדי 11-11. כן, מה זה אומר? לי בראש, אני דווקא, כן, אני השלמתי עם זה שעשרה שחקנים, לפעמים זה לא נורא כל כך. אתה כן אמור להשתלט. אתה יכול לשרוד. אתה יכול לשרוד, אתה יכול גם לנצח, לא מיד אתה צריך להתפרק. תשעה זה כבר הבדל. תשעה זה באמת... עכשיו, רגע, אני ממשיך את השאלה, אתה יודע, נתניה אין גם כמעט, אין לה יותר מדי על מה לשחק כרגע, ואתם, כפיר, אתם חייבים את הטירוף הזה, ואני יכול להגיד לך, תשמע, דקות אחרונות, אני רואה שהם במנצ'סטר יונייטד, כתבתי ש99, הם רצים, הם הכל עכשיו, ואתם יריב שאתם שבעה. עד כמה... הלחץ משפיע, קודם כל. שמע, כן, שתפו רגע. מי שהבקיע בסוף זה שני המחליפים, אתה יודע. אני יכול להגיד לך בוודאות, שאם לא היה את התקלה שקרתה בחדרה, אז השחקנים היו הרבה יותר משוחררים בנגד תשעה שחקנים, ואולי גם היה להם יותר קל להשיג את הגול. אבל פתאום... אני בטוח שעולים להם את הסרטים של המשחק נגד חדרה ונגד תשעה שחקנים, ואם עכשיו אנחנו גם נחטוף איזה... כל מיני תסרטים וסיטואציות שהם מדמיינים בראש, אני שמח שבסוף הם הצליחו באמת להתגבר על זה, ואפילו לעשות עוד שניים, שלושה מצבים עד הסוף, אבל בסדר, קנינו את ה-1-0 הזה, לצאת עם 4 נקודות מתוך 6 משני המשחקים האלה, הלוואי ככה גם בהמשך. תשמע, אתה יודע מה מניצח לכם? אומרים תמיד את הקלישה הזאת, איזה כיף לכם שזה היה 3-4 ימים מאז השוויון של אברמוב, ולא היה לכם עכשיו שבוע או 9 ימים, למה אני מכיר אותך, אתה היית אוכל את עצמך ואתם אוכלים את עצמכם, זה לפחות... אבל איך מייצרים, הרי קבוצה שרוצה להישאר בליגה, ויש איזושהי, צריך להרגיש איזושהי חשיבות מסוימת, צריך לאיזה דרייב, איך מייצרים דרייב בקבוצה שבלי קשר נראה לי אין סביבה כל כך הרבה עניין, ובטח עכשיו שגם אין אפילו... אוהד שאתה רואה בזווית עין. עכשיו, זו שאלה משותפת לכולם, זה לא ייחודי לנס ציונה, זה גם קריית שמונה אפשר לשאול את זה. בדיוק, אז המזל שלנו ש... התנאים הוזנו לטובתכם. בתוך הפלייאוף התחתון הזה, מתוך 8 קבוצות. 8. 5 קבוצות הם... רגילות לשחק ברדיוס. בדיוק, רעננה, כפר סבא, קריית שמונה. תגיד גם שאתה חתיכת מטורף, שאתה לא שם לב, וגם ככה נותן נאומי מוטיבציה של צ'רצ'יל בטח בימיו. זה יותר ליאור, האמת של ליאור... כן, גם ליאור צריך לעלות לפה איזה. בסדר, יש משחק נגד אשדוד. כן, זהו, זו השאלה האחרונה. אשדוד קבוצה שהיא כאילו פריסטייל כזאת. כאילו... איך תעדין? אין שם יותר... אז לא פריסטייל, סליחה, ביירן מינכן 99. למה דווקא 99? לא יודע, סתם, אני... שי שטרית. אז מה, היא לא פריסטייל, קבוצה שקיבלה 5 שערים מרעננה וקירת שמונה. נכון, יש לה התקפה מאוד מסוכנת. איך, מה הפיל, כאילו, הולכים לנצח משחק כזה? עכשיו, הנה, זה עוד משפט. אני בתור ניטרלי חושב שאני לא רואה את נס ציונה מנצחת באשדוד. יואו, זה כיף. אני שמח שאתה אומר את זה, ואני מקווה שתמשיכו לאמר נגדנו, והכל בסדר, וזה מובן, יכול להיות שאם אני היום בעמדה שלך גם כן מאמר נגד נס ציונה, אבל אני אומר לך שניצחון ביום שבת עושה בלגן גדול. עושה בלגן גדול. גם לכפר סבא אולי. גם אשדוד. אשדוד, אשדוד. אשדוד יהיה 3 נקודות. כמות שהם 6 והפרש שערים. אז יהיה 3 פתאום. 3 הפרש שערים, 2 משחקים. 3, כל משחק הופך להיות מלחמת. כן, אבל זה מכניס אותם לעניינים, אתה יודע. הם לא ירדו, אבל זה מכניס לחץ ועניין. קציצה. אורי. כן, דבר אליי. בוא אני אגיד לך משהו. יש לפעמים הקבוצות האלה שהן לא רגילות לתסריטים. אני יודע, הייתי שם, הייתי שם. או שכבר היו, כבר הרגישו שהן בים ופתאום נכנסות למוד הזה של הישרדות,
והם לא שם במוד הזה מההתחלה, יכולים למצוא את עצמה פתאום במערבולת. אתה צודק, אבל הם 6 נקודות בהפרש שערים, וגם יש להם איכות, אבל שתי קבוצות. אורי היה מאלה, אתה היית בכפר סבא בעונה המפורסמת, לא? הוא הביא את כפר סבא מאליפות לירידה, הוא הביא אותה. בדיעבד אני אומר לך, שמעתי שהיו סיבות אחרות. אני מבקש שתבוא להוכיח את זה עד אז, הכתב, לא, סתם, הכל בסדר. לא, אין לי מה להוכיח, אני אשם. בקשר לשאלתכם, ביום שבת הולכים לנצח. שבאב קציצה, תודה רבה על הטיפ, תודה רבה על הטיפ באימורים. יפה מאוד, נו, אין מה לעשות. אתה ממליץ לשים את רז שטיין בפנטזי? כן. אוקיי, סבבה. עכשיו הוא לא פותח איתו. אם אתה רוצה עוד טיפים, תתקשר. תשמור על נועם כהן, תמשיך. סבבה, ורק לסיים בזה, איתי תהיה מוכן לסיים, ורק לסיים בזה שעכשיו הוא נחמד אליכם, קציצה מעל גלי הפודקאסט. בוא נגיד שנגבר המשחק. היה לו מה להגיד על ההימורים של שניכם. אוקיי. אל תייחס אליי, אני הכי חלש. רק תדעו. אני מנחש גרוע. כפיך, קציצה, בהצלחה לכם נגד אשדוד. ביי. ביי ביי. להפסקה קצרה לספר לכם שוב על החברים שלנו מסולמייט. יצרני מזון איכותי בריא ותריד הבית לכלבים וחתולים. כמות הסטוריז וההודעות שאני מקבל ממאזינים שניסו את סולמייט והיו מאושרים, כמות יפה מאוד. ויאללה, תמשיכו ליהנות. איתי, אני רואה את סן פה. אנחנו נשדך לאיזה משהו, ניתן לאיזה סלמון או משהו. אז אנחנו עדיין בתקופה מאתגרת, וכן, צריך לחשוב בכל פעם שיוציא בבית, איך ייכנס לחנויות, כל זה. עכשיו, הסולמייט של החבר גילי חזקל, עוזרים לכם לחסוך גם ביציאות מיותרות, אבל גם בכסף מיותר. גילי חזקל, חבר לנשק ולחיים עצמם, יזם ובעלים של סולמייט, הכרתי אותו ביחידת עוקץ פעם, כשהיינו צעירים ו... חצי מאיתנו היו יפים, את הכלב שלו סטאר אפימנטי, סיפור אמיתי, גם בחול, סטאר חלה לבסוף לצערנו הורדם, גיל הבין עד כמה לתזונה, יש חלק במצב הבריאותי של הכלבים שלנו בכלל, כשהבין שאוכל מעולה לא חייב להיות יקר, הוא הקים את חברת סולמייט, זאת אחרי שחקר את השוק הזה, תערוכות בסין, גרמניה, ארצות הברית, נפגש עם יצרנים, בעלי מותגים, טכנולוגים של מזון וטרינרים מכל העולם, לכן הבשורה של גיל וסולמייט, עם סולמייט תחסכו כ-50% ברמת המזון האיכותי המקבילה בשוק, אנשים באמת מחמיאים, מפרגנים, שימו לב גם בסטוריז שלנו, אנחנו משתפים את אלה שמתלהבים ועושים תמונות יפות, כולל שליחת כלב עם צעיף. בקיצור, בעלי כלבים, בעלי חתולים שרוצים מזון מזין, בריא, טרי ובסכומים שפויים, חפשו את סולמייט. כן, כמו שאמרתי, יש גם סלמון, אנשים שאלו אותי את זה. באתר סולמייט, solmate.co.il, לחפש סולמייט בגוגל, בעברית, סמך ובלמד ממיוד יוטט, הפעם לא טעיתי, כוכבית 6808 למזמינים בטלפון, מזכיר לכולכם, מאזיני הפודיום, מערו, קוד קופון 123, מבצע מוגבל, מערו ורכשו עכשיו, אתם תקבלו סק ראשון חינם בקנייה הזאת, ויאללה חבר'ה, אז יאללה, להעמיס סקים, לכו תדעו, להעמיס סקים לכלבים שלכם. אז כן, אז רק נגיד לקטע של התחתית, אז עכשיו קריית 825, ויתרון שערים של פלוס 12 שערים, הנס ציונה, וזה מוביל אותנו לכפר סבא רעננה, וניר, אני מבקש ממך את האישור. יס. לקבור את רעננה, רשמית. מה אתה... הוא שר? אני חושב שברגע... מזמן הם כבר ירדו. ניר קובר אותה בלי עץ, תראה, הוא מחזיק את הטלפון. ההחלטה בתחילת הפלייאוף הייתה זויה, וככה זה גם נראה. ואתה יודע, הם עלו בהרכב... אתה יודע, אני אפילו לא יודע מה להגיד על המשחק הזה, היה משחק של 6-0. היה משחק החשוב... מה, לא? היה משחק של 6-0. כפר סבא הגיעו... שיחקו יפה מאוד, הגיעו להמון מצבים... רעננה כבר לא קיימת, היא לא קיימת, היא כבר לא איתנו. בדיוק. האם... היא מחכה, נו... אז זהו, אני נראה לי כתבתי את זה... היא פחות איתנו מחדרה. ממש. וחדרה לא איתנו. חדרה לא איתנו. שמע, רגע, בוא שנייה על רעננה ואז נעבור לשם. הקטע ברעננה זה שאשר אלון, הוא לדעתי תרם לרעננה העונה יותר משגולדר תרם לעונה של מכבי תל אביב. הוא כל כך משמעותי. שים לב שזה בן אדם שבא והחליט בקיץ, אני משנה DNA, אנחנו נהיה התקפה, אבל השאיר את אותם שחקנים בערך ואת אותו מאמן. ואז המאמן עזב, וכל מינוי כאילו יותר בוץ מזה, ואני שוב חוזר לנקודה הזאת, ושוב, גם לחמן איש יקר, והוא אמור לבוא לכאן. יקר ביותר. ועדיין, אתה ממנה את לחמן בגלל שמשחק אימון אחרי קורונה לא ראית דרייב והכל, כאילו, מה אתה עושה, בן אדם? מה אתה עושה? אבל מה שכן, כבר קרו מספיק דברים כך שעכשיו שום דבר לא, בוא נגיד ככה. בסדר, אין החלטה אחת שלו. כנראה שגם עם גל כהן, הם היו עושים 0 נקודות מתוך 6. אין החלטה אחת שלו שהורידה את רעננה, אבל כל ההחלטות שלו ביחד הורידו באבו אבו, הורידו, והוא אשם יותר מכל אחד אחר. ואין, זה תמיד, אין, כמעט כל פעם שבעלים בא ומנסה לעשות קצת מעבר, להראות שיש בו משהו, ויש בו גם קביעה מקצועית. מאוד מזכיר, זה מועדון גדול, הם יחזרו. כן. בהרבה מאוד דברים. אגב, זה הטור שלו היה. מאוד מזכיר, את סכנין בו לשבוע. פתאום אבו יונס בא, ובא יותר מדי, מנסה, מה אתה זה, תתרחק.
תתרחק. עכשיו, רעננה באמת, עזוב שרובנו רוצים שהיא תרד, כי אנחנו רוצים קהל, רוצים באז, רוצים עניין, עדיף שתהיה אחת במקומה. אבל זו קבוצה שלי, בעיקרון, אין לה לחץ, אין לה שום דבר. יש לה יחסית עוד את התקציב הזה, שאתה לא אמור להיות 13-14, להגיד, והיא פשוט יורדת סתם על בעלים. שמע, זו קבוצה אחרי שני מחזורים, הפסידה 4-3 למכבי חיפה, וניצחה את ביתר. כן. מאז אותו מחזור. היא ניצחה פעם אחת, פעמיים? פעם אחת, ב-26 מחזורים. פשוט מדהים. פעם אחת. ואתה מפטר מאמן על משחק אימון אחרי קורונה. את באר שבע. כן. את באר שבע. ניצחו גם את ביתר בתחילת השנה. אני אומר, הם ניצחו שני ניצחונות השנה, את ביתר ואת באר שבע, הם לא היו רחוקים מלעשות לפחות תיקו מול מכבי חיפה במחזור הראשון. 4-3 המפורסם. מאז, יוק. מדהים. אגב, פנטזי, אז מזור, בגלל שהוא זול בפנטזי, שמתי אותו תמיד על הספסל כזה, ואז הוא מביא לך חצי מהנקודות, אז נראה לי הוא התפוצץ. שני שערים ובישול. ב-18 דקות, לא, שני שערים ב-4. בישול היה לגול הרביעי. כן, לגול של 4. חדרה, דרך אגב, משלמת מחיר על ההתנהלות הפשוט נוראית שלה. איזה מחיר היא משלמת? סליחה על השאלה, איזה מחיר היא משלמת? מה התשלום? תזכור את המילים שלי, שנה הבאה הם יורדים. איזה, כבר שנה שעברה אמרת את זה. הלו, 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 הוא אמר, סוף סוף, מילים פה, פרובוקציה, איתה תשמור את זה. יכולים לרדת, אבל זה לא בגלל זה. אני רוצה את זה ככלי. לא, אבל יש פה משהו, שאתה יודע מה, הם עשו באמת שנתיים נהדרות. באמת שנתיים מעל ומעבר לציפיות. פלייאוף עליון ועל סף פלייאוף. מזל שהם עלו עם 3 בלעים, אבל תחשוב מה קורה, מעולים עם 2. אני כבר 8 לבני יהודה. מוצאים, מי ישן עם הקורונה, חלד, גאוזים, חוסרים, נורא. 3 בלעים, רואו. איזה טעות של אלישה, לא לבוא עם חמישייה ככה לפני... סילבה, ילד 2003, כבר? זהו, רציתי להסתדר עליו. עכשיו בני יהודה אומרת לעצמה, בוא נבינו 5 לחדרה, זה לא סתם, זה קבוצה. נהייתי איזה קבוצה, כאילו... רק בגלל התחייבויות קודמות, הם נמצאים פה עדיין. אם הם היו חולים, רצון לקבל שכר. עכשיו, חדרה, אגב, הפסידה למכבי חיפה 1-0, 4-1 לביתר, 2-1 להפועל תל אביב, עשתה 2-2 עם הסקציה, באמת על כלום. עשתה 0-0 מול מכבי. הייתה יכולה להיות עכשיו, כן, אז... מתחילת עונה עם אורי גוטמן. מזמן. הייתה יכולה להיות עכשיו 0-15, שזה אין מה לעשות, זה התשלום על הבטן. התשלום על הבטן, לא התשלום על הבטן, אתה יודע, הם קצת התנפחו, ועל השופטים, ואחד מ-15, הם כאילו חוזרים לפרופורציות, עונה, שוב, מסתכלים על התמונה הכוללת, בסך הכל טובה, נשארו בליגה, אבל כל שם לא טוב, לא יודע, לא טוב. קריית שמונה עשתה 3-0, שקר, ריאן, ואיך, חלליאל? חליחל. חליחל? דלה חליחל. חלייחל אולי. חליחל. כן, חליחל, לדעתי זה חלייחל. מה קרה שם בדקה 34, שמור אדרי, הופעה ראשונה בבוגרים, מוחלף. חריגיל. עכשיו, הוא עלה עם 3 בלמים, עכשיו אתה שואל, רגע, האם השלושה בלמים נועדו כדי להכניס את אדרי, או כדי לשמר את בן זקן ששחק כבלם? מה לדעתך היה המטרה? לא נכנס לראש שלו, אני חושב שזו טעות, כי בסיטואציה הזאת, אולי הוא חשב שכן לעשות... הרי הוא עבר לשני בלמים, אז הוא אמר, אין, אז תוציא את בן זקן. זה לא יקרה, אבל תוציא את המחצית. אז מה, אז מה... עכשיו, יש פה אבל זה נושא שמתחבר לנושא הראשון, על ה... אתה יודע, אתה נותן לשחקן נוער הופעת בכורה. הוא לא נוער, הוא חריג, הוא רשום בוגרים. בסדר, אתה נותן לשחקן הופעת בכורה, ומוציא אותו בדקה 34. עכשיו, כשאתה... אנחנו כן אמרנו, אני לא רוצה לסתור את עצמי, כן אמרנו שיש לאשדוד דרכים להסתבך, לא נשקר. נכון. אבל יש פה גם, אתה יודע, עניין, שוב, אני לא אימנתי כדורגל בחיים, אבל גם מה שביתר קצת, ופה אולי יותר, מה ההשלכות? זאת אומרת, אולי פה אתה נותן השלכות יותר חמורות, בטח בתוצאה הזאת שראינו זה לא עזר, תשמע, הילד צריך להתמודד... לפחות לחכות לה מחצית. אדרי צריך להתמודד עם זה. גם לצאת במחצית זה לא נעים בהופעת בכורה, אבל תשמע, רן בן שמעון ראה מה שהוא ראה, עשה את ההחלטה הזאת. אשדוד, גם את רעננה, הקצה בדקה ה-90, היא לא הגיעה טוב לפלייאוף. אתה יודע, כל פעם מספרים על כדורגל, אטרקטיבי וזה, מה שכן, עוז בילו עושה רושם נהדר, נכנס טוב לעניינים, אמרתי, מלך שערים של הליגה השנייה לנוער, אז זה מבחינת זה סיפור הצלחה. אתה אמרת, הם יכולים להסתבך, קשה לי להאמין, כי יש להם חלק התקפי ממש ממש טוב, בטח ביחס לפלייאוף התחתון. אני חושב שאדרי יצטרך להתמודד עם זה, להבין את זה, שהוא נקלע לנסיבות, קורה. באסה שזה קורה במשחק בכורה, אתה לא מצפה, אתה יודע, כל ההתרגשות, בטח משפחה והכל. אגב, אני לא בעד שתמשוך עם שחקן 11 דקות ותשלם על זה מחיר. אבל אני לא ראיתי בתקציר... העובדה היא שגם עשית וגם שילמת. שוב, אני לא ראיתי בתקציר שהוא זה שגרם ל... לא, אבל יכול להיות שלשחקן, במובן מסוים, לשחקן עדיף שיחליף אותו כ-34. שלא עשו עוד 3 טעויות. זה לא קשור אליי בכלל. כן, כן. זה משהו לקבוצה. כאילו היה 3 בלמים, עברנו לשניים, אז הוא יכול להגיד לעצמו
מה עדיף להיות? זה... אני שבב שאף שחטבו עצים. ולגבי אבדאללה, אבדאללה... חליחל? אבדאללה חליחל, שהוא שחקן מאוד מוכשר, זה שער שני שלו. נכון. אז הוא הפקיע צמצם ל-2-1, דקה 95 וחגג. שחקן באמת שנגד הנוער של הפועל כל הזמן כובש. כל משחק שיחקתי נגדם הוא כבש. מאוד מוכשר, עשה גול יוצא מן הכלל, הוא התחיל את המהלך עם הפס. שוב, איכשהו שרצתי כל שנה, לא איכשהו, הוא משקיע. כל שנה מעלה אחד או שניים, חליחל יכול להיות מאוד מעניין. עברו לשני בלמים, אחרי שהפיאסקו נגד נתניה עם שלושה בלמים. כן. קצר, אבל קבוצה, תשמע, בלי חלוץ. אבדו החלוץ. נכון. 10 משחקים בלי גול, אבל יש את שקר, שקר ב... קודם כל, שהגול שלו זה, תודה, זה תחת, זה קורה, זה לא גול שלו, אבל הוא כבר שם גולים יפים, ואיסמעיל ריאן, תודה, איכשהו, בסוף, בסוף, הוא שווה את המינימום בישול, הוא שווה את הבישול במשחק. פה הוא שם, פה הוא שם גול, אבל הוא גם בישל לשקר את הזה, באדם שווה, הוא מחמיץ הרבה, מעצבן לפעמים, אבל הוא... אני אומר לך שהוא פספוס, איסמעיל ריאן. לגמרי. בעיניי הוא פספוס, הוא צריך להיות בקבוצה, אם אני עכשיו בעלים של קבוצה 3-4-5, אני לוקח אותו. מיני אימור, אנחנו עדיין עושים את זה, בהנחה שרעננה ירדה, מי כרגע השנייה שלכם? נס ציונה. סבבה, אורי גם? גם. סבבה, אני אמשיך לרכוב על... קציצה זה האייקס של השנה שלי. לא את קש, יורדים. רק נגיד שטוחמן פרסם שאיביץ' יעזוב בסוף העונה. סופית? גם בערוץ הספורט, האופציה. הליביץ' לא מומשה, יעזוב בסיום העונה, בוואלה ובערוץ הספורט, עכשיו פרסו את זה בזמן הזה, אין מה לעשות, מה? זה די צפוי. השאלה אם יש להם כבר מישהו, כי מכבי בדרך כלל מתכונן... אגב, רק נגיד, לפי הידיעה, האופציה לא מומשה, ולכן זה, אם מכבי פתאום תחליט לא לומש את האופציה, אבל כן לשלם לו פתאום יותר והוא יישאר סבבה, אבל אני חשבתי שהוא יעזוב מזמן, בעיקר בגלל שיש פה קבוצה מצוינת למה שהיא עושה פה, אבל יהיה מאוד קשה להמשיך איתה הלאה, זו מחשבה שלי. איביץ', אחד המאמנים הכי טובים שנחתו פה לטעמי, בכל העידן הזה של מכבי תל אביב, פיטר בוס גם שם, אבל פאולו סוזה והוא זה הכי טובים. מן הסתם בוא, כאילו בגלל זה קרה עכשיו, לא נתחיל עכשיו 1,000 סיכומים עליו, אני שותף למה שאתה אומר, אני חושב שהוא מדהים. נעשה עליו משהו. כשמה שהוא עשה פה לא יעשו דברים כאלה, הוא לא הפסיד באף משחק תחרותי, נכון, בגביע באירופה, נדבר בליגה. מבחינת הליגה, מדהים, הוא גם... שחקנים השתפרו תחתיו, תשמע, זה... לא, לא, אין מה להגיד. הוא באמת חתיכת מאמן. שוב, גם ברגע זה יקרה, גם נעשה את זה קצת יותר רציני. אני חושב שלא צריך לעשות את הקטע הזה שלא הפסידו תחרותי. בליגה, אני רק בליגה. כי לא, כן, כי כל ההישג הוא שלמרות שלא היו הרבה משחקים תחרותיים, הם הפסידו רק פעם אחת. כי הרי שאין לך הרבה כאילו מוטיבציה או סיבה אמיתית, למרות זה, זה לא קרה. אז אפשר להחליק ולהגיד, כן, הפסידו פעם אחת, כי עצם זה שהם הפסידו רק פעם אחת, זה בעצם החמאה בשבילו. לא צריך להחריג את ההפסד הזה. לא, גם באמת. כי הוא פעל במציאות שבונה, בסופו של דבר לא היו, אבל הוא יצר, גם יצר את זה שאין תחרות, וגם שימר קבוצה שלא מפסידה בתנאים של אין תחרות, שהכי מתבקש, זה לטדאון כזה. הלטדאון של מכבי, קריית שמונה חטפה חמישייה, מסכנין, זוכרים. נגד ביתר, קבוצה שהיא שלישית רביעית הכי טובה בארץ, זה הלטדאון. הפועל כאילו... אחרי אליפות אחת כבר שיש, לפני אליפות שנייה שתהיה, בפער של 12 נקודות, זה הלטדאון. מה? עליון על הליגה. כשאתה מאמן עם מסור חשמלי תמיד פועל ביד, שחקנים מקשיבים, אני ממשיך את מה שאתה אומר, הרבה קבוצות לוקחות אליפות, ואז יש כזה מלטדאון וזה, אבל לפעמים קבוצות לוקחות אליפות, ועל שלושה משחקים, יש כזה, אתה אומר, וואלה, לא היה מלטדאון, איזה יפה, הוא שמר אותם שלושה משחקים. פה... הרגע שבו יכול להיות מלדאון, לא שלושה משחקים, במצטבר הוא כמה, זה 15 עוד יהיה. יותר. שנה שעברה מה? שנה שעברה זה אפילו 15 לבד. שנה שעברה זה מנובמבר. 25, כן. זה מנובמבר. ועדיין בא לא להפסיד, וברור שיש אנשים פריקים על סים ועל מספרים, אבל לא כולם שותפים לזה, יש הרבה מאוד אנשים שפמרים רגל מהגז, סבבה. הוא יכול לעשות השנה את האחוזים הכי טובים, בוא נראה מה יהיה אחרי, אם באמת יהיה הכרזה כזאת. אני מניח שאפילו לספוג חד ספרתי, זה משהו שהוא בטח רץ בראש, זה לא שזה משהו רשמי, אבל זה בטח איזה סיווג כזה שהם עושים בראש, בואו נדאג לעשות את זה. הוא קיבל קבוצה עם פייר פליי, עם הרבה מגבלות רכש, הוא לא הביא משהו אקסטראורדינר, הוא פגע בג'רלדש, הוא פגע בסבורית, ז'אי, בלי מנהל מקצועי, כאילו, גם שזה גם לא קל. אתה יודע, כן, בלי מנהל מקצועי, אתה יודע, כאילו, ברק יצחקי הוא מוכשר לזה, בסדר, בלי... שיפר את גול עשה, פיתח את גלאזר. נכון, יונתן כהן התקדם תחתיו. נכון. הוא בא... עכשיו מתן חוזר. לא, גם באמת תחשבו שהוא בא אחרי 3 שנים, אתה יודע. שכונות? הוא בא אחרי הדבר הזה. לא מהמילה שכונה, מהמילה עם חטא. הכל טוב, הכל טוב, אור ידי.
איתי מנסה להשיג לנו את איביץ', את איביץ' ורותם זומרפלד. רק לספר שהתחלנו להעלות את האנשים על הקו, את כל אלה שזמינו את התשורה הזאת ב-Headstart. כל הדברים כבר בדרך, גם החולצות, חיכינו שכולכם תיתנו את המידות ואת את הכל, וזה בדרך. אולי דבר אחרון, בוא נפעיל עליו לחץ. ניר, תתחיל תקתק את הבון, נתמרמר. ניר כבר התחיל לשלוח מימורים על אנשים, בוא נגיד, הביקורות מהלילות, ואתם תקבלו את הכל, אז רק נספר שזומרפלד אוהד הפועל באר שבע, שאלנו אותו על מה הוא רוצה לדבר בתחקיר של המשתמש טט, אז הוא רוצה לדבר קצת על השינוי, אבל אין לו בכלל בעיה לדבר על כל נושא שקשור כדורגל ישראלי ועוד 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 דברים. בוא נדבר איתו על מכבי פתח תקווה. בוא נדבר איתו באמת על מכבי פתח תקווה. רותם איתנו? אהלן אורן, מעניינים. מה קורה? מצוין, מצוין. שמע, שמרנו קטע על הפועל באר שבע במיוחד בשבילך, לא דיברנו עליהם יותר משנייה בתוכנית של היום, אין לנו גם המון מה להגיד, כי עוד מעט יש עוד משחק, אבל בוא, כן, אנחנו מקליטים את זה ביום שלישי, המשחק שלכם ביום רביעי בערב. בוא קצת, קצת לקראת המשחק, ואז נצא מזה לדברים שניר יחקור אותך על מה קורה בקבוצה השנה, ומה יקרה הלאה, אבל משחק גבי... שלום גם לניר צדוק. אהלן. כן, גם ניר וגם אורי פה אגב, כן? אורים, גם, מה שומתם. בסדר, נו, אז מה קורה איתכם לקראת הגביע? באיזה הרכב אתה מעלה את הקבוצה? 10 שחקנים, וזה מה שיש, חברים. יפה מאוד, אני רציתי לחתור לשם, אבל לקחת את זה לבד. אני גם אוהב את אקולצה, אקולצה, מה דעתך על בן סער, כן או לא? מה, יש לנו, בוא נפתח את זה. רגע, אם אתה אומר כן, אתה הולך שלם בשבילו? לא, רק שתדע, רגע, חכה רגע, רותם, לא סתם שאלתי את זה. כל מי שבקי, זה כבר לא פורומים, אבל כאילו בדיונים ובזה, בן סער זה הנושא הכי חם, לא זומרפלד? בן סער זה הנושא הכי חם, האם, א', כמובן החוזה שלו, לא שאנחנו פותחים על הריים, זה הדבר הכי יקר לתת לפועל באר שבע, והאם הוא שווה את התחום, או לא שווה את התחום שמשלמים עליו, האם הוא יכול להביא את השינוי, או לדחוק את הקבוצה, ולפי דעתי, אנחנו רואים שאתה יודע, הוא שחקן שצריך לבנות לו מצבים, הוא שחקן של זה, ובתחומים שיש, אני חושב שהוא די חושב גם הוא איך הוא יוצא החוצה, זה התחושה, שלי לפחות, אני חושב של הרבה אוהדים, הוא לא מוכן לדבר כרגע על הפיצוץ, בוא נחכה לסוף, יש סיבה למה הוא רוצה לחכות לסוף, רוצה לבדוק את זה בקבוצות אחרות, זה התחושה של... אני אשאל אותך, כמה גולים לדעתך באר שבע תאבד בעונה הבאה, עם הזמן של בן סער יחולק על גנם וברן? אתה לוקח את הנתונים האלה, צריך לבדוק כמה פנדלים, האם הם יודעים לראות פנדלים. הפנדליסט היחידי שיודע לראות פנדלים, זה בן סער. אתה יודע מה הם יודעים, הם יודעים. נניח הם יודעים. הם יודעים? אתה מאבד לפחות 8 דברים, ולא באותה רמה, בוא. אפשר להגיד הרבה דברים על בן סער, הוא... אבל הוא יודע להיות שם כשצריך, הוא יודע לפרוק, הוא יודע לבוא את הפנדלים הנכונים. העונה הוא יסיים עם 15 גולים נאמר? אופטימי? אם אנחנו מכניסים, אנחנו מכניסים גם את הגביע בפנים. לא, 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 מחזורים שעוד נותרו בליגה. כן, יסיים עם 15-14. כרגיל. אני לא חושב שברשב, תשמע, זה מערך אחר, ברגע שהבוקסיס נכנס, אנחנו משחקים במערך נסוג כזה, להתקפה, ובקושי מקבל כדורים. בוא נרחיב את זה, בוא נרחיב את הנקודה הזאת ברשותך. לא, אבל כמה יתנו גנם וברן? בשנה? כן. אתה אומר את זה כאילו גנם וברן הם נשארים לאחוז, אבל בוא נגיד גנם ונראה. אז לא גנם, לוי. התשובה פחות היא בצער. מישהו, המחליף כן, השאלה כמה פחות. פחות. השאלה מי יבוא. אתה לא יכול לבנות קבוצה, לפחות לא איך שבאר שבע רוצה להיראות, או אנחנו כעודים רוצים שתראה, לא יכולה לבנות אך ורק על גנם וברן. אני חושב שהם שווים 10 גולים בעונה, אולי... אני חושב ש... אוקיי, אז מדובר על 4 שערים, חלקי 450,000 דולר. עזוב, הוא צריך לעזוב. גם בשבילו וגם בשביל באשר. הוא ירצה לעזוב. גם בשבילו וגם בשביל באשר, שני הצדדים ביצוע את זה. בוא רגע נשאל, רותם, ממשיכים איתך הלאה, אז אם הנושא החם בן סער, נושא חם חדש, אבוקסיס, גם אני... מתחיל לראות... לא, הוא לא טוב שיעזור. אני מתחיל לראות, אתה יודע, כזה אוהדים כותבים בקומנס לכל מיני פוסטי, וזה, את הכדורגל הזה, אנחנו לא רוצים את זה. תשמע, נראה לי די ידעו מראש, מה התחושה שלך לגבי זה, כאוהד? אתה כאילו, מה מעניין אותך? עכשיו אתה רוצה אטרקטיביות, או שאתה רוצה לחזור איכשהו לימים שעד לא מזמן היו? עם מי הוא היה אטרקטיבי? בחיית במקום. זה, הנה, מה שאורי אומר, אני מסכים. אטרקטיביות אין שם.
האם מישהו ראה את המשחק, ואני מניח שראיתם, בין הפועל באר שבע ל... ז'וזואה גלובטרוטרס. זה כאילו השחקנים קיבלו הוראות, רואים בעצמם, בואו לא נתחלק יותר מדי. עזוב את המשחק הזה, כי זה משחק שלפני הגביע, ועושה מישמש בהרכב. נדבר על המשחקים לפני זה, שני הקודמים. מול ביתר, מול ביתר הם היו בסדר, מול הפועל חיפה הרבה פחות טוב. אתה יודע למה ביתר? להבנתי, ביתר היינו בסדר, כי ביתר הניעו את הכדור, והם זה שניסו לעשות איזה משהו, וזה שבע הייתה צריכה להגיד. מסכים איתך. כשאנחנו שבים אחורה ומנסים לצאת, אז זה נראה שאנחנו נלחמים יותר. אגב, גם המשחק הקודם לפני הקורונה, ה-2-1 שניצחנו בגביע, אותו סיגנר, הם ניסו, אנחנו נתנו למתפרצות וזה הצליח. כשאנחנו צריכים לדום, לעשות משהו, או שאחריות נקרא לזה, אנחנו לא אנדרדוג, אז אנחנו... אבל אין לכם את השנה... השנה אין לכם את הכלים פשוט. מול לורן, מול הפועל תל אביב ומול הפועל חיפה. השנה אין לבאר שבע את הכלים, כי גם בחר ראה את זה והוא ניסה דברים ואי אפשר. פשוט הקבוצה לא... אני חשבתי בתחילת שנה שכן נבנה קישור חזק, אבל היו חסרים שחקני כנף, הביאו את מרין וקריו, שזה הברור מראש, שזה לא הולך לשום כיוון. לא הצליחו לייצר, הקולציה זה כן חיזוק טוב, כי הוא כן שחקן כנף, ולא הצליחו באמת לייצר קבוצה מאוזנת. ובאר שבע קבוצה שמאוד קשה לה ליזום. עד סוף, עד שלא יהיה שינויים בסגל, וישחקו עם שני שחקני כנף איכותיים, הבוקסיס לא יודע מה הוא יכול לנסות לעשות. לא יעזור לו, אתם לא תוכלו ליזום, אתם תוכלו לעשות מה שעשית, הכי טוב שאתם יכולים להגיע, זה המשחק ההוא בסמי אופר, אותו משחק האחרון, היה האחרון לפני הקורונה? כן. האחרון לפני הקורונה, שזה המשחק הכי טוב של באר שבע עונה. נכון, וזה המשחק של לחימה בעיקר. לחימה ויציאה למעברים. נכון, אבוקס מנסה את השיטה שלו, שזה השלושה מנעמים, וזה לא מצליח מהפול באר שבע, זה לא... זה היה חכם מאוד קוראים לזה, זה לא כדורגל יפה, זה אנטי כדורגל. זה פשוט דווקא יוצא לקו הגנה של ארבעה שחקנים, אז איכשהו החמוצה נראית קצת יותר טוב. והוא קצת לפי דעתי נלחם בינו לבין עצמו, האם הוא רוצה לשחרר את זה למעבר של ארבעה שחקני הגנה, או להמשיך למשהו הכי הוכיח את עצמו עד עכשיו. כתבת שאתה גם חובב הריקוד האחרון ודברים האלה, אז 22 שנה עברו בבנייה של שיקגו מאז שהם לקחו 3 אליפיות רצופות, 22 שנה חפשים את עצמם, לא נראה זה קרוב, כועד באר שבע אגב העזיבה שהייתה או שתהיה של אלונה, איך שזה מסתדר שם, מה התחזית שלך? זאת אומרת, האם שווה כבר להתחיל לאסוף חומרים ל... לא יודע, גמל האחרון או... לא יודע, איך שתרצה לקרוא לזה. אני גם בשנים המטורפות שלנו עכשיו, אני תמיד, אני בן 40 כבר, אוקיי? זאת אומרת, אני זכיתי, לא האמנתי שאני, בתור עד באר שבע, שאתה רדוף אכזבות כל הזמן, אני לא האמנתי שאני ראה אליפות בכלל, פתאום הייתי 3 אליפויות לצופות, בקבוצה אטרקטיבית, וזה, יכול להגיד שאני לא... תמיד אמרתי, מתי שהוא נחדור להיות מי שאנחנו במהות שלנו, אולי יפסו על... רובר אנדר 22 שנה, בקיצור, רובר אנדר. אנחנו נולדנו לטבול, נפתח את הפינה, בינתיים... עובר! לא נעים להגיד. לא נעים להגיד. אני רוצה לדעת, אתה נמצוא למכור זיכיונות עכשיו לפינה שלך, לקבוצת החירות. תשמע, מכבי חיפה כבר ביקשו, שתדע, מכבי חיפה פנו, לא הקבוצה כמובן, האוהדים, אז אם אוהדי הפועל באר שבע רוצים לנצח את המחירה הפומבית הזאת, ניר מוכן לשנות את הג'ינגל. יש לי הרבה חברים אוהדי באר שבע, אני אגב בעברי, הייתי 3 שנים אוהד באר שבע. מה? כן, ברור. רגע, מה? בין 2016 ל-2018. עוד חשבתי, לא יודע, שנה שעברה עזבתי את באר שבע, עזבתי את באר שבע שנה שעברה. אתה טרמפיסט בעצם. אז מי אתה עכשיו אוהד? מכבי חיפה כזה. אני מכבי חיפה עד לפני שבועיים. אני מחפש עכשיו את מול הרגעים אוהד ביתר, לא תפס. עכשיו אני אוהד הפועל. אוקיי, רותם, ממש ממש תודה. תמשיך, תמשיך לעקוב ונמשיך לדבר. יאללה, נדבר, ביי ביי רותם. ביי, תודה. תודה רבה לכל התומכים בקמפיין ה-Headstart, כל מי שלא קיבל יקבל בקרוב, ותודה, אגב, אלה שעולים, אחלה אנשים, אה? היה כיף, גם ב-NBA היה בן אדם, היה ממש נחמד. מה שיפה דיבר. לא יודע, ניר בטח לא זה, אז נוי מרינה עלה לפרק NBA עם טלפז, ושלף תמונה שלו,
שהוא ישן אצל עמרי כספי, כאילו הם לא, כאילו הם פשוט כאוהד, כאילו שטס לבקר אותו ב-NBA, ואז כספי גם לקח אותו לסיקס פלגס, ועלו ביחד לרכבת הרים. שמע, אני רוצה להגיד תודה לכדורסל ולעמרי כספי בפרט, שמוציאים את אנשי הכדורגל כל כך טוב. אה, אגב, אורי. שלא היה דבר כך. אני לא יודע אם אתה יודע, אני לא יודע אם קיבלת הודעות על זה, אבל אתמול צפיתי בשידור בצ'רלטון, וראיתי אותך, נתת שם קיצה יפה. למי? אני לא שמתי. נתת קיצה, תשמע, אורי, תקשיב, מדבר שם, זה עם מי זה, עם שרון ואסף אתמול? אתה מדבר אליהם, מדבר אליהם, אז פתאום אמרת, כן, כיף שפה רוב השחקנים רוצים לשחק. ואז מישיר מבט, כן, פה כל השחקנים רוצים לשחק, מישיר מבט למצלמה, כאילו. הנה, חבריך בר וגינת שומעים אותי? רוצים, רוצים לשחק, אבל. אני יודע שהם רוצים, שומעים אותי? כן. אתם חייבים להשמיע קול, חבר'ה? תתעוררו. אוקיי. יפה מאוד, תקרא להם, תגיד להם. אני קורא לכם, תתעוררו. בכל העולם ככה חוזרים, שם סוגרים אותם חודש, חודשיים, אני לא יודע מה האינטרס, אם מושך בחוטים. חשוב שהכדורסל יחזור למען הילדים שמשחקים במחלקות הנוער, חשוב שתחזרו, לא משנה מי שחק, וחשוב שתשמיעו קול. כי אי אפשר לשמוע רק את הקולות השליליים, וזה מה ששומעים כרגע, וכל מיני ויכוחים בטוויטר, שבאמת גורמים, מביכים את הספורט, זה לא מתאים. כולם חוזרים, זה המציאות החדשה, כן הגבלות, לא הגבלות, אם תרדו עם הכלב, אף אחד לא יגיד לכם משהו. אתה יודע, זה באמת נורא, נורא מה שהם עושים, וגם לדעתי, חלק מהשחקנים גם הם מופעלים, אבל בסדר, זה... שמה, זה כמו WWE. לכאורה. זה כמו WWE, אתה חייב לעבוד גם... ותודה לכם שוב, שהוצאתם את הכדורגלנים כל כך טוב. תראו אותנו להימורים, מה היה לנו? תקשיב, ניר... תחזור ליגה את הכדורסל או לא. ראית את ניר עכשיו 40 שניות מתעוות. תגיד לי, אני לא רוצה להעליב אף אחד. אז תמשיך להתעוות. כל אחד וטעמו. בוקר טוב, כותב הקומישיונר ההימורים, אליאור גיטלר. אורן משיג 4 נקודות השבוע, ניצחונות של בני יהודה ונס ציונה, טקו במכבי ואובר בג'וקר, שנזכיר שהג'וקר היה 3 אימורים, 3 איומים למסגרת של ביתר נגד מכבי, היא אימה את הרביעי בדקה האחרונה, איום רביעי, הצלבה לפי רדווד ומנהלת הליגה 4, אז תודה. ניר, 2 נקודות בלבד, הניצחון של קריית שמונה וטקו בהפועל. עם כמה נקודות אוזן אתם חושבים? אפס. אפס נקודות. יפה אורי. יפה אורי. בשנה שעברה... השיטה שלי הפוך על הפוך. תקשיב איתי, בשנה שעברה עשינו לו, נתן לו 1,000 שקל כסף מזויף לאמר בזה, דרך הווינר, והביא כסף. שאורי אין לו את הדחיפה הכלכלית, אז הוא לא מצליח. השיטה של הפוך על הפוך לא עובדת לי, תדע לך. אימור ג'וקר, תוצאה ב-90 דקות באר שבע נגד בני יהודה. זה אימור הג'וקר, X1-2, כאילו, ו... X1-2, X. לא, אבל עם 3 לתוצאה מדויקת. פשוט, אתה יודע, 1, X1-2, ו3 לתוצאה מדויקת. 1-1. 1-1, אני אומר 2-1 לבאר שבע. 1-0 באר שבע. סבבה. אז זה גיטלר, אימור הג'וקר. עכשיו האימורים. סניר. אשדוד נגד נס ציונה. נשבע לכם, הודעה עכשיו. נו. רגע, יש לי את זה פה? מי התפטר? לא, קציצה. תגיד להם שאני מבקש שיאמרו נגדנו. 2-1 לאשדוד. 2-1 נס ציונה. עכשיו אני כבר כן נוטה לחשוב שאולי יהיה טקו, אבל קציצה מנצח לא מחליפים. 1-0 נס ציונה. אוקיי, כפר סבא נגד חדרה. 2-0 כפר סבא. 1-0 כפר סבא. 1-1. כמה דקות תראה מהמשחק? קריית שמונה נגד רעננה. 2-0 קש. כן, אה? 3-0 קריית שמונה. בקריית שמונה, לפי הסדר שאתה אמרת. כן. לא יודע איפה זה. רגע. מה זה משנה? נראה לי ברעננה. לא, זה כן הבדל. זה ברמת גן. ברעננה זה לא. בדיוק. ברמת גן, אני חושב. מה זה משנה? 1-1. בני יהודה נתניה, שזה לדעתי בנתניה. אגב, זה כן משנה לגבי קריית שמונה. בני יהודה נתניה, שזה אחרי הגביה. 2-1 נתניה. 2-0 נתניה. 2-2. הפועל חיפה, הפועל תל אביב. אורי, אתה מחפש קבוצה? כן, בדיוק עכשיו אני מחפש. איך, הפועל חיפה? הפועל תל אביב. 2-1, הפועל חיפה. זה אחרי שהפועל עולה. לא יודע. נגמר. 1-0, הפועל חיפה. 2-1, הפועל חיפה. מה אתה אמרת? סליחה, 2-1 אמרת? כן. אז אני אגיד 1-0. 1-1, זהו, סליחה, 1-1. בלבל במוח. רגע, תמשיך. יש לי. אופניים שפיתרת המאמן. כן, תראה מה אתה עושה. אתה גורם לכאוס בכל נקודה בתגלית. מאמן הגיע מהנוער. אוקיי. מול רדבול לייפציג, או רזנבול לייפציג. ארבי. 3-2 ללייפציג. דאבור כובש. מכבי חיפה ביתר. 2-1 למכבי חיפה. 2-0 מכבי חיפה. 2-1 ביתר. תדיש. מכבי נגד באר שבע. אני משדר את זה. 1-0 מכבי. איך אתה משדר את זה? אנחנו משדרים. באמת? הם משדרים ערוץ הספורט את מכבי חיפה ביתר? מה, התבלבלתי בשיבוץ כאילו? איזה מפגר זה, תראה. אורי.
3 אחת, אורי לא יודע איזה משחק הולך. 1-0, מכבי. 3-1 למכבי. צריך יומן, אורן. 3-1, תקשיב, רגע, אתה יודע מה, יאללה, יש לנו כוח למאזינים, בחיית, שמישהו מכם יקנה לאורי יומן. לא, בטלפון, לא קשור. היי, בייר, זה יבוא, כיכר המדינה, אנחנו מקליטים. מי שקונה לאורי יומן, אגב, שזה יהיה יומן גם, יומן יהודה לוי, או קירל, מרגי, תקנו לו יומן מעליב כזה, משפיל, אני מחזיר, אנחנו, יום שני, צוות הפודיום, מחזירים לכם את הכסף, אנחנו לא רוצים שתקנו לנו בקטע כלכלי, תקנו את זה כדי שיהיה לו יומן. יש לי יומן. מה יש לך? אתה לא יודע, אתה אף פעם לא יודע מתי מה. מה אמרנו, מכבי באר שבע? 3-1 אני אמרתי, כן. 1? אתה חצוף. נו, יהיה פה זה, פרשייה. 2-0 למכבי. פרשייה, ז'וזווה, יכניע את זה. יאללה חבר'ה, תודה רבה. תעשה טוב. תקשיבו, תאזינו לטוויטר של ניר צדוק, יפורסם שם אם יהיה עוד משהו השבוע, אבל בשבת יהיה. עד כאן הפעם, תעשו טוב.